שניים יכולים לראות אותה תמונה, כל אחד שואב מהתמונה מה שהוא רוצה לראות. תדעו לכם, מאותה נקודה, כך כתוב בספרים הקדושים, מאותה נקודה שהצדיק שואב משם את האמונה הגדולה, בדיוק מאותה נקודה הרשע שואב משם את הכפירה המוחלטת. אותו דבר. באותו נקודה שיש את צי האמת, שם אפשר לשאוב את צי השקר. אתה תחליט מה אתה רוצה לראות. כמו שסיפרתי לכם פעם, שהגמרא שחזל מספרים במדרש, שפעם היה הולך הרב עם תלמידיו בדרך, וראו נבלה של כלב מושלחת בדרך. אז התלמידים סתמו את האף וברחו משם, והרב התקרב לנבלה והתכופף, והסתכל עליה ואמר, וואו, איזה שיניים לבנות, מדהים. וואו, תראה את השן הזאת, תראה את זאת. איזה יופי. איזה שיניים, איזה לבן, איזה סדר מופתי בשיניים. התלמידים אמרו, הרב שלנו, מה קרה לו היום? הרב היה לי פה וטרינר, הוא עדק שיניים של נבלות, מה? אמרו לו, הרב, מה זה? מה? אמר להם, אני רציתי ללמוד אתכם משהו, כל אחד רואה מה שהוא רוצה. אתם התבוננתם בנבלה בריח הנורא שיש בה. רציתי להראות לכם שגם בנבלה מי שיחפש לראות, הוא יוכל לראות שלנבלה יש שיניים לבנות. על מה אתה רוצה להסתכל? על מה אתה רוצה להסתכל? אנשים מסתכלים על חברה כזו וחברה אחרת, מה אתה מחפש? את הטוב שבהם או את הרע שבהם? אם תחפש את הרע תמצא תמיד. מי שיחפש רע תמיד ימצא רע. יש אנשים יכולים לגשת לאולם חתונות, ובאותו שנייה הוא כבר, כל האולם מושלם, כולה כפר על התיום ומדבח, וישר ימצא לך את החיסרון. אלק, תאמין לי, איזה פגע, את הווילון שם. איך כל האולם שלם, הצלחת כבר לקלוט איפה הרע. ויש אדם הפוך, הכל ערוס, הוא יגיד, תראה את זה איזה יפה. השאלה מה אתה מחפש לראות?